תמורה. תמורה היא סוג של לוואי. רגע, שנייה אחת, אני מצטער. אני מחליף צבע. אין דבר. תמורה היא סוג של לוואי? כן, תמורה. עכשיו, הגדרה. תמורה. שנייה, הגדרה. סוג של לוואי? תמורה היא סוג של לוואי. שיכולה להחליף את המילה שלפניה. למשל, ירושלים בירת ישראל. ירושלים בירת ישראל. המילים בירת ישראל יכולות לבוא במקום ירושלים. זה בעצם חזרה, כן, זה תמורה. תמורה זה במקום. דוד מלך ישראל. בוא ניקח את הדוגמה הזאת, השנה. כן. דוד, או דוד המלך אפילו, דוד המלך. המלך יכול להחליף את המילה דוד. תמורה. זהו. זה הכל. שם